כוכבי הערב, משחק הפנטזי של ליגת ווינרסל. אדמס, חצי התקפה הלכה, ניסה להכניס כדור לא מספיק טוב בצד השני, הוא ניסה לחטוף בזינוק של... ננסה לחשוב על שוער ירושלמי, יוסי מזרחי כזה מפעם. זאת הזווית הנכונה, תראו את ה... הופ! שמע, עצר גול. כמה אופציות אילת מפסידה במגרש הפתוח? הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל